ובחלק הראשון של התוכנית אנחנו אומרים ערב טוב לך, לנטורופתית דוקטור אתי נחשון. ערב טוב. ואיתך נדבר על אורחים בלתי קרואים. מי הם? למה הם באים לבקר? את מי הם באים לבקר? איך הם חודרים אל חיינו וכיצד להיפרע מהם? אז ערב טוב לך שנית, ותודה שבאת אלינו חיפה רחוקה. מחיפה, כן. אז האורחים האלה, על מי אנחנו מדברים? קודם כל, אורחים, יש לזה קונוטציה חיובית, ופה אנחנו צריכות לעשות סדר בבלגן. כן, אבל עשינו את זה קצת בשביל לגרות את המאזינים. נכון, הגוף שלנו הופך להיות בעצם בית או מערך, נכון. אפשר לקרוא לזה יצורים, לא סימפטיים לחלוטין. האמת היא, אופרה, שאצל כולנו הם קיימים. אנחנו, ניתן לומר אפילו שאנחנו יוצאים איתם מבטן אימנו. הבעיה היא עניין של איזון. בעצם, מאותו רגע שאנחנו לוקחים אנטיביוטיקה, או סטרואידים, או תרופות, משהו באותו איזון בין החיידקים הטובים לאותם אורחים בלתי קרואים מופר, ומפה מתחילות הצרות שלנו. אז את קוראת להם יצורים. זה יצורים לכל דבר. ממש יצורים? כן, כשבאים אל הילדים לטיפול בקליניקה, אני מתארת אותם כמפלצות לכל דבר. מפלצות? נכון, הם ניזונות... מפחידה אותם? אין ברירה לפעמים. הם ניזונים מהאוכל שלנו, מהאנרגיה שלנו. הם פרזיטים. כן. הם פשוט פרזיטים, והם גורמים לסימפטומים או לבעיות פיזיות, גופניות ואפילו רגשיות, שאנחנו בהמשך התוכנית נדבר על זה ונבין בעצם עד כמה קשה לפעמים לקשור את הבעיה לאותו פרזיט שיושב אצלנו. כי כולם מכירים את הנושא הזה אולי בהקשר של בטן. זאת אומרת אז את מדברת על מה? כאלה היצורים האלה, נכון, הם איפה הם? המושבה המרכזית והעיקרית זה במעיים, ללא ספק. אבל זה לא נגמר שם. זאת אומרת, במצבים קשים ולאורך השנים, הם בעצם עוברים את מחסום המעי, ודרך הדם הם יכולים להגיע לכל איבר ואיבר בגוף שלנו. אנחנו פוגשים אותם על האור עם בעיות אור, אנחנו פוגשים אותם המון בעברי המין הנשיים, בעברי הרביעייה הגבריים. עייפות, חולשה, עצבנות, אין סוף. אנחנו בעצם, מה שאני ארצה במהלך התוכנית, שנתאר את הסימפטומים, ואיך אנחנו בעצם יכולים לקשור את זה לאורחים בלתי קרואים, ולא לדברים אחרים, כמו שהרבה פעמים עושים את הטעות, כי הטעויות באבחון פה הן בעצם הבעיה הגדולה. אז כשבא אלייך מטופל עם איזושהי תלונה, נכון. איך את בכלל... איפה זה מתחיל, כן, התהליך? מה... הוא יכול לבוא אליי, הוא יכול לבוא לנטורופתית אחרות, שבעצם מפוזרות בכל רחבי הארץ. נטורופתים, לא רק פתיות. כן, אני עובדת עם נטורופתיות, נכון. כן. הוא עובר תהליך תשאול מאוד מאוד מעמיק. זאת אומרת, הרעיון אצלנו בנטורופתיה זה בעצם לקשור בין כל חלקי הגוף. זאת אומרת, הוא יכול להתלונן על בעיה באור, ואני בעצם אמצא את הבעיה במערכת העיכול, מה שלא יכול לקרות אצל רופא קונבנציונלי, כי הוא ניגש לרופא אור. הוא עובר תהליך תשאול מאוד מאוד מעמיק לגבי ההיסטוריה, והרבה פעמים אנחנו נראה בעצם שבעיית האור התחילה לאחר בעיות אחרות. זאת אומרת, תינוק יכול להיוולד למשל עם שלשולים וכאבי בטן, ואחר כך כבר תופיע... נולד עם זה? כן, בשלבים מאוד מאוד ראשונים של החיים. את רואה את הבעיות עיכול, את רואה את הריפלוקס. הרבה תינוקות, במיוחד אלה שנולדו בניתוח קיסרי או שלא ינקו, יש להם כבר חסך בשנים הראשונות של החיים שלהם, או בחודשים הראשונים אפילו, במערך של חיידקים ידידותיים במעיים. ולכן הם רגישים יותר, חולניים יותר בהרבה מקרים, אלרגיים יותר, יש הרבה אי סיבולת למזון, וזו אחת הסיבות. ומאוד מאוד קל למנוע את זה, דרך אגב, אם כבר בשנים האלה הראשונות אנחנו נשתיל חיידקים טובים במערכת העיכול שלהם. אצל מבוגרים. תדברי על זה בהמשך? כן, יש לנו חצי שעה וכל כך הרבה דברים לדבר עליהם. אצל מבוגרים, באמת הבעיות העיקריות שיקשו אליי לקליניקה או לטיפול, זה בעיות עיכול. המון, המון, המון אנשים סובלים מבעיות עיכול ברמה זו או אחרת. כמעט קשה למצוא בן אדם שעבר את גיל מסוים, ואת לא תמצאי אצלו את הגזים ואת הנפיחויות ואת האי סדירות ביציאות. ומבחינתי, וגם מבחינת החכמים הגדולים והרופאים של היהדות, הכל מתחיל ונגמר במערכת העיכול שלנו. זאת אומרת, מה? שמה שאנחנו מכניסים לפה, או... זה גם מה שאנחנו מכניסים לפה, בוודאי. הרבה תרופות גורמות לנזק במערכת העיכול, ואנשים חייבים להיות מודעים לזה. אנשים נוטלים היום הרבה סותרי חומצה. זה מאוד מאוד מפריע לתהליך העיכול, ומאוד מאפשר התיישבות של הקנדידה במערכת העיכול.
נטילה של אנטיביוטיקה, נטילה של סטרואידים, נטילה של הורמונים, כל אחת מהתרופות האלה גורמות לפגיעה במערך החיידקים הטובים, וכמובן, ברגע שאין לנו חיידקים טובים שיגנו עלינו, זה מאפשר התיישבות, כפי שאמרת, של אורחים בלתי קרואים. אמרת קנדידה, תגידי עוד, תפרטי טיפונת למי שלא... למי שעוד לא קרב שמע, כן, כי כן. באמת זה ככה עולה לכותרות יותר זה ויותר. זה עולה ו... נכון, זה, אני אגיד לך... זה טרנדי עכשיו? מה? זה קודם כל זה לא טרנד, כי זה כבר המון המון שנים. אני מודעת לנושא הזה, ולמדתי עליו רבות באנגליה כבר 15 שנים, ובאמת אני... בין החלוצות ככה... גם אני כשנחשפתי לזה לראשונה, אמרתי, וואו, מגזימים, מה זה? זה בסך הכל פטריה. אבל מדובר פה על מגפה לכל דבר, כי מדובר על 86% מהאוכלוסייה שסובלים מרמות גבוהות מדי של קנדידה ברמה זו או אחרת. סימפטומטית, כמו שאמרתי, אם נסתכל לנשים, למשל, אם... מה, אמרת שם איזה נתון מאוד... 86% כן. מהאוכלוסייה, כן, זה הנתון. חד משמעית, זה הנתון. ומשום מה, הרפואה... אבל מה, מסתובבים עם זה, ולא... זה לא... לרוב לא סובלים, משפיע. סובלים, מסתובבים וסובלים. זאת אומרת, נשים מסתובבות עם פטרת וגינלית, חוזרת ונשנית, ונגשות לרופא ולוקחות כדורים, וניגשת לרופא ולוקחת נר, ומסתובבות עם תחתוניות באופן קבוע בתחתונים, וחושבות שזה, אבל זה לא מצב נורמלי. הכאב והצריבה והגרת באזור הזה לא אמורים להתקיים. אנשים מסתובבים עם בעיות עיכול מאוד מאוד קשות, עם, כמו שאמרתי, ופירטתי, ואפילו עם ריח לא נעים בפה, וריח גוף לא נעים, זה פטריה, זה מעורבות של פטריה. פטרת על הלשון, למשל. גם בעיה מאוד מאוד נפוצה, מאוד אצל אנשים קשישים. רגע, אז איך... איך מאבחנים בכלל, נכון? בדיוק. איך אני מבחנת שאותה אישה שהגיעה עם כאב ראש בעצם, יש לה קנדידה. שהקנדידה זה שוב פעם, זה אותם היצורים האלה. זה אותה פטריה, היא נפוצה יותר, יש גם פרזיטים, יש גם תולעים. יש הרבה מיקרואורגניזמים שבעצם יושבים אצלנו בגוף. אם מערכת החיסון שלנו פעילה ותקנה ויודעת לעשות את העבודה שלה, היא מפנה אותה בחוצה. אם היא לא, הם מתיישבים ומתרבים ומתחתנים ויולדים מוטציות, ולכן קשה מאוד להבחן אותם. ואנחנו צריכים לקחת בחשבון שחבר'ה נוסעים לאודו וחבר'ה נוסעים לדרום אמריקה, והם הופכים להיות נשאים. והם מביאים לפה לארץ יצורים שלא מוכרים פה במעבדות, ומה שקורה, מגיע בחור מתאילנד. נראה לי שהטלפון הנייד שלך, את לא סגרת אותו? שכחתי להגיד לך, או מה? לא, אי אפשר, אי אפשר. זה עושה לנו רעש. הנה, ז'קלין תבוא לקחת אותו. ויש שקט. יהיה לנו שקט באולפן. אז רגע, אז את אמרת שאנחנו, שבאים אלינו גם... נכון, נכון. ואז מגיע בחור מתאילנד, והוא משלשל וכואבת לו הבטן, והוא יורד במשקל, והוא הולך לרופא, והרופא שולח אותו לבדיקת צואה. והוא אומר לו, אין לך פרזיטים, זה לא שאין לו פרזיטים, אין לנו יכולת פה בארץ, במעבדות, לאבחן את אותו סוג של פרזיטים, הוא לא מוכר. ואז נעשה פה, ושולחים אותו לגסטרוסקופיה, ולקולונוסקופיה, ושולחים אותו בסוף הביתה, יש לך מעי רגיז. וזה מתסכל, כי הוא ממשיך לסבול, תראי, מדובר פה על סימפטומים מאוד מאוד קשים, ועל פגיעה מאוד מאוד קשה באיכות החיים של המטופל. מאוד. מה שאנחנו מציעים זה איזשהו אבחון קצת יותר נרחב, קצת יותר כוללני, וזה תשאול שיכול לארוך שעה שלמה. אז מה אתם שואלים? אני שואלת על מצב מערכת העיכול, ואני שואלת על מצב אברי הרבייה, ועל מצב האור, ועל התזונה. התזונה היא חלק מאוד מאוד משמעותי כאן, כי מה שחשוב מאוד שנזכור, זה שאותם יצורים ניזונים בדרך כלל מסוכרים. והקנדידה היא פטריית שמרים, היא ניזונה משמרים. הגענו אלה פטריית שמרים הזאת. נכון, כן. זו פטריית שמרים, כן, ואז אותם מטופלים, יש להם יצת. ומה היא אוהבת? היא אוהבת עוגות, והיא אוהבת עוגות שמרים במיוחד, והיא אוהבת ממתקים, והיא אוהבת קוקה קולה, והיא אוהבת כל דבר שמספק לה סוכר זמין. ואותם אנשים יש להם יצר בלתי נשלט למתוק. זה יכולים להיות אנשים שקמים באמצע הלילה ומחפשים מתוק. אז הם לא אשמים בעצם. הם לא אשמים, ואז הם הולכים לדיאטנית, והיא אומרת להם, תאכלו ככה ותאכלו, אבל בעצם הם לא יכולים להיכנס למצב של שליטה על אוכל, עד שהם לא יעברו את ההליך הטיפולי הזה שמפלט אותם יצורים החוצה. עכשיו, מדובר על הליך טיפולי בכלל, בכלל לא פשוט. בכלל, כי אנחנו צריכים להבין שהגוף שלנו זה הבית שלהם, לכל דבר. הם לא מתפנים בקלות. קודם כל מדובר על שינוי תזונתי מרחיק לכת.
אבל בעזרת... מרחיק לכת, זה אומר, את מרחיק את כל הגורמים האלה ש... נכון, שגורמים נכון, לה... אבל את רואה, זה נראה לך אולי סוף העולם לא, כרגע. לא, אני שואלת. אבל, אני... כן, נכון. זה... יש אבל... אנשים שבשבילהם זה סוף העולם. כי לא במקביל לכל... לשינוי התזונתי... קמח, סוכר... ו... קמח לבן, סוכר, הרבה פעמים גם מוצרי חלב. בציקים למיני ממתקים. תראי, אנשים מרגישים נפלא. ברגע שאת מנטרלת את אותו פרזיט, הוא שואב ממך המון. אנשים, מדובר על אנשים שסובלים מעייפות קשה מאוד, מנפילות סוכר, מנפילות אנרגיה. יכולה לבוא בחורה בת 20 שהיא קמה בבוקר עייפה. אם נסתכל מסביב ונראה למשל את ההדבקה של הציפורניים, זה פתרת. כל ההתפצלות של הציפורניים והעובדה שבנות הן לא מסוגלות לגדל ציפורניים טבעיות, זו פטרת. ותסתכלי על המימדים בעצם של התופעה. ותביני למה אני מדברת על 86%. אז היכולת בעצם, העבודה שלי כנטורופטית, זה ליצור את הקשר בין העייפות לבין החוסר שליטה על אוכל, לבין תחושות הרעב הבלתי נשלטות. גם אצל ילדים, זה אותם ילדים שכשהם רעבים הם צורכים עד השמיים. זה אותם ילדים שיש להם כששינה בלילה. עצבנות, התקפי זעם. את יודעת, הרבה פעמים ילדים עם קשב וריכוז, עוד פעם, במקום לתת לריטלין, אולי בכלל יש משהו אחר בתוך המערכת שיוצר את כל הבעיות. טוב, אנחנו לא, בבחינת לא מייעצים, אנחנו רק מעבירים איזשהו ידע מסוים. לא לכולם ולא... לא לכול, תראי, עוד פעם, צריך לעבור, מה שאני בעצם מציעה, זה הליך אבחון נוסף. אחר, שונה, עם איזושהי גישה שהיא קצת יותר פתוחה וקצת יותר נרחבת. זאת אומרת, קשה למצוא היום מאבחנת דידקטית שצמצץ הקשר בין הבעיות קשב ריכוז למערכת העיכול בעצם. והיום יש על זה מחקרים ועבודות בכל העולם. מערכת העיכול היא יותר מוח מאשר המוח. דרך אגב, יש בה הרבה יותר מעברים עצביים מאשר במוח. מערכת העיכול יותר מוח מאשר המוח. אני נקראת המוח הראשון היום, וזה לא משהו שאני כנטורופטית אומרת. וזה אומר מה? זה אומר שהרבה בעיות במערכת העיכול יגרמו לתופעות שיבואו לידי ביטוי במערכת העצבים. כמו שאמרתי, עייפות קשה מאוד, נפילות אנרגיה, עצבנות, התקפי זעם אצל ילדים. אנשים קשישים, ככל שאנחנו מתבגרים עם הגיל, מערכת החיסון שלנו נחלשת, מן הסתם. אין מה לעשות, כמו מערכות אחרות בגוף. ואותן פטריות או פרזיטים או אורחים בלתי קרואים, ככל שהמערכת נחלשת, יותר קל להם להתיישב במערכת, בגוף. אז אנחנו מוצאים את זה בהחלט. הסבל של אנשים מבוגרים הוא יותר קשה. למשל, פטריה ללשון יכולה לגרום למצב שאת לא תחושי שום טעם בגוף. כל מזון שאת אוכלת, יש לו טעם של ספוג. ומוציאים להם את השיניים, ומחליפים להם את השיניים, כי חושבים שזה משהו מקומי בפה, וזה לא. וזה לא. אז עוד פעם, את אומרת, אנחנו לא מייעצים, אבל אנחנו... כן. כן, בסדר. אנחנו כמובן מעמידים צוות שהוא מאוד מאוד מיומן, ומאוד מאוד מוכשר, ולמדנו המון המון בנושא, ועם ניסיון של שנים. אבל כן, אני, מה שאני מציעה בעצם לאנשים, זה יבחנו לכם בעיה מסוימת, בואו ותקבלו איזשהו אבחון שהוא אחר, שהוא שונה, שהוא יצירתי יותר, פתוח יותר. ומשם להתקדם הלאה. הכל כן. נבחן במבחן התוצאה בסופו של דבר. נכון, אז בואי תגידי לי קצת על כמה תוצאות, על כמה... מקרים שהיו... תראי, אופרה, יכולה להגיע אישה. כן. שלא מסוגלת שנים לקיים יחסי מין, בגלל כאבים וצריבות במקום. עכשיו, הרפואה מוגבלת, זאת אומרת, היא תיתן את אותן נרות ואת אותם כדורים, וזה כבר לא עוזר, וזה כבר לא משפיע. ומה שאני עושה בעצם, מה זה הטיפול הזה, מעבר לדיאטה שהיא מהווה 50% מהטיפול לשינוי התזונתי, אנחנו... השינוי התזונתי הוא בלתי נפרד. הוא לכולם אותו דבר? כולם צריכים להימנע מסוכר, קמח לבן? בגדול כן, בגדול כן. יש כאלה שזה יימשך חודש ויש כאלה שזה יימשך 3 חודשים. אבל אני יכולה להבטיח שבטיפול נכון, היצר הזה למתוק, אנחנו נכנסים לשליטה עליו תוך 2-3 טיפול, שזה היתרון. הם לא יוכלו לעשות את זה בלי טיפול. זאת אומרת, זה לא שמישהו עכשיו יכול להקשיב לי לתוכנית, והוא סובל מקנדידה או מכל הסימפטומים שאני תיארתי, והוא יגיד, וואו, אני מחר מפסיק לאכול. קודם כל, אסור לעשות את זה. כי אותה פטריה, ברגע שמרעיבים אותה, הופכת להיות אלימה מאוד. באמת? היא שורדת מאוד, והיא אלימה מאוד, והיא משחררת. זאת אומרת, הטיפול חייב להיעשות בליווי של איש מקצוע.
ואנחנו מגינים על האיברים מפני הרעלים שהיא משחררת, ואנחנו משתמשים בפורמולות צמחיות לקטילה שלה, ואנחנו משתילים חיידקים טובים. מדובר על הליך טיפולי של כ-3 חודשים, אבל העבודה קשה, אבל התוצאות מרהיבות. מרהיבות. רמת השינוי שהמטופל מגיע אליו הוא מדהים. בכל רמה. אז מה האחריות של המטופל בעצם? הדיאטה. העמידה בדיאטה, במידה ומדובר על, לפעמים גם ביחסי מין, אנחנו מבקשים שיהיה שימוש בקנדום, כי בין בני זוג יש הדבקה חוזרת, זה מעגל שלא נגמר. תראי, קנדידה, למשל ברחם, יכולה לגרום להכרות. עכשיו, יש המון המון זוגות שלא נכנסים להיריון, ועושים להם את כל הבדיקות, ולא מוצאים שום דבר. עכשיו, קנדידה בהוויה שלה כפטריה אוהבת להתיישב במקומות שהם חמים ולחים. הרחם, הפרוסטטה אצל גברים, האשכים אצל גברים. היא יכולה לפגוע אנושות באיכות של הנוזל זרע, ולפגוע אנושות ביכולת של האישה להיקלט להיריון. ותמיד צריך שניים לטנגו. תגידי, ומה אצל גברים הסימפטומים? הסימפטומים פטרת בציפורניים. פטרת? בציפורניים, פטרת קשה מאוד. תקשיבי, מגיעים לקליניקה המטופלים עם 3 קומות ציפורניים ברגליים. זה באמת, יש מראות קשים, פטרת על כף הרגל. גזים ונפיחויות, אותה קרס, אותה נפיחות בבטן, שהרבה גברים אין פרופורציה. זאת אומרת, הגוף הוא איכשהו רזה, ופתאום את רואה את אותה קרס, והם כן עושים ספורט, והם כן מנסים לשמור על המשקל, וזה לא יורד. עייפות, ירידה באון ובחשק המיני, סימפטום מאוד מאוד אופייני, והשתן. יש ריח לא נעים לשתן, יש הפרשה לא נעימה בשתן. וכשאת מדברת על זה גברים ונשים? גם גברים וגם נשים. כן. כן, אצל נשים זה יתבטא יותר באיבר המין, אצל גברים זה בשתן. גם אצל נשים דלקות שתן חוזרות ונשנות דרך אגב. שפה הרבה נשים נכנסות למעגל, כי הן לוקחות אנטיביוטיקה, והאנטיביוטיקה גורמת לפטריה בגינלית, ואז מופיע דלקת בשתן שהיא בכלל פטרייתית, ואז עוד פעם אנטיביוטיקה, יש נשים שצורכות אנטיביוטיקה למשל, באופן פרופילקטי מניעתי לחודשים ושנים, שזה בלתי הגיוני בעליל. כי נטילה כזו של אנטיביוטיקה לאורך זמן, לא משאירה הרבה מקום למערכת החיסון לפעול, וזה, ההשלכות של זה הן רעות מאוד. כן, אז מה זה להשתיל חיידקים ידידותיים? זאת אומרת, האורחים הטובים. האורחים הטובים, נכון, שהם מאוד מאוד חשובים, והם חלק בלתי נפרד ועיקרי של מערכת העיכול שלנו. את יודעת, למשל, אנחנו מדברים על מערכת החיסון, 70% ממערכת החיסון מתקיים במעיים, ומי שמבצע את זה במעיים זה אותם חיידקים טובים. דווקא, לא ידעתי את זה. בבקשה. אני שמחה שחידשתי לך משהו. כן. חיידקים, תראי, יש המון תכשירי חיידקים טובים. לא לקנות את אלה שעומדים על המדף, זה צריך להיות חיידקים חיים, זה צריך להישמר באופן סטרילי, בקירור. הם צריכים להיות מאוד מאוד פעילים כדי לפעול נגד הקנדידה. הם צריכים להיות מגזע. מאוד מאוד עמיד. מתחילה פשוט מלחמת עולם במאיים, בין הטובים לרעים, בדיוק כמו שזה נשמע. התהליך הזה הראשוני, אנחנו למשל בתחילת הטיפול משתילים בשתייה מסות אדירות של חיידקים, ובאותם ימים ראשונים יש ריאקציות. למטופל זה קשה מאוד, מבחינתי זה יפהפה לראות את זה. של ניקוי, את ממש חובה את הפסולת שיוצאת מהגוף, אם ביציאות, אם דרך האור, אם בהפרשות. המטופל מתבקש לרשום את כל מה שעובר עליו, זו העבודה שלי. ואנחנו יושבים אחרי שבועיים ומאבדים את האינפורמציה, וזה נותן לי אינדיקציה לגבי מה קורה אצלו בגוף, וממשיכים הלאה. אבל בהחלט מדובר איך על... איך רואים את המלחמה הזאת? איך, המון קולות בבטן, המון רעשים, ממש הפרשות גוף עם ריחות מהגיהנום. אוי אוי, נו. אבל זה נהדר. זה נהדר, כי ברגע ש... תקשיבי, פסולת אסור לה שתהיה בגוף. פסולת מכל סוג שהוא, אסור שתישאר בגוף. היא תישאר בגוף, היא תגרום למחלות. אז בכל הליך טיפולי עמוק וראוי, יש כביכול איזשהן תופעות שנראות כמו הרעה בשלב הראשון, אבל תוך שבוע, 10 ימים, את מקבלת מטופל אחר. השינוי הוא מאוד מאוד גדול, בכל הרמות. ואז הוא נשאר קיים, השינוי הזה? תראה, קודם כל הטיפול יימשך 3 חודשים. גם אם הוא ירגיש טוב אחרי שבועיים, אני לא סיימתי את הטיפול. זה שיהיה ברור. אגב, יש נטייה היום באינטרנט למכור טיפול נגד קנדידה ב-20 יום או ב-10 ימים, זו שרליטנות לשמה.
מדובר, כמו שאמרתי, על יצורים אינטליגנטיים וסרדנים, והמלחמה היא לא פשוטה. אינטליגנטיים? אינטליגנטיים וסרדנים, כן. תקשיבי, אם את תסתכלי על פטריה, פי, תת, רש, זה מלשון נפטר. ומתים מזה. בסופו של דבר מתים מזה. אני לא בעניין של להפחיד. אנחנו צריכים להיפטר ממנה. אבל אנחנו צריכים להיפטר ממנה, ולהיפטר ממנה זה לוקח זמן וכוח ועבודה, אבל זה בהחלט בהחלט שווה את התוצאות. מה את מסתכלת? אז אנחנו צריכים לעשות איזה רגע הפוגה לפרסומת אחת, ותכף אנחנו נמשיך. טוב. החלטת לשפץ, ראית בנגב, ביקרת באלוני, קבל הצעת מחיר מקרמיק דיפו ותסגור! המותגים המובילים במחירים הגדולים בישראל, קרמיק דיפו! והם יוצאים לדרך, שושי מהקבלה בזינוק מושלם, אחרי הכיסא של צביקה מהכספים, הם חוסים את המטבח, אבל אוי! הכיסאות שלהם מתנגשים וציפי מהמזכירות תוקפת ומנצחת במרוץ! יאללה, לעבודה! בעל עסק, בזמן שאתה מחכה לטכנאי המחשבים, העסק הופך למגרש משחקים. בזק בינלאומי לעסקים מציגה אקספרס ספורט, טכנאי ב-90 שניות, כדי שהעסק שלך יחזור לתפקד ומהר. יצטרף עכשיו ותקבל אייפד 2 מתנה, 1-700-555-222, כפוף לתקנון. זהו, אנחנו בתוכנית לבריאות עשינו איזה דקה הפוגה לפרסומת, ואנחנו ממשיכים לדבר איתך, אתי נחשון, דוקטור אתי נחשון, נטורופתית, על אותם יצורים, אותם אורחים בלתי קרואים, שהם חכמים, הם אינטליגנטיים, הם חזקים, הם שורדים. לצערי הרב, הם הולכים ומתחזקים. והולכים ומתחזקים. עוד פעם, ככל שנשתמש יותר באנטיביוטיקה, ככה הם בעצם הלכו והתחזקו. זה המצב. זאת אומרת, עכשיו אני רציתי גם קצת לשאול אותך, באמת, על מי הם המועדים. לפורענות. כן, מי אותם אלה שאני אומרת? תראי, הקנדידה תתקוף קודם כל את כל אותם אלה שיש להם מערכת חיסון חלשה או כשל במערכת החיסונית, שזה כמובן חולי סרטן, חולי איידס, שזה במצב הקיצוני. קשישים וילדים, ילדים בגלל שהם מקבלים המון אנטיביוטיקה לצערי הרב, וקשישים בגלל שהמערכת החיסונית נחלשת. זה בגדול. אבל כמו כל אויב בעצם, הקנדידה תתקוף באותם צמתים בחיים שלנו שאנחנו נחלשים. באותם צמתים שיש לנו הרבה בעיות. באותם צמתים שאנחנו לא יודעים מה לעשות עם עצמנו, שאנחנו עוברים איזשהו סטרס מתמשך. אנשים שהתזונה שלהם קלוקלת מהיסוד, ויש הרבה כאלה, תשמעי, מגיעים מטופלים שאוכלים, שותים כל היום קפה עם קרואסון, מגיעים בערב, אוכלים סנדוויץ', יש הרבה אנשים שככה נראה אורח החיים שלהם, ואז בעצם הם ניזונים מסוכרים, מבצקים, משמרים, והקנדידה מסגשגת במצבים האלה, ואז הם נהיים עייפים ומותשים, ולא מבינים למה, ומנסים להילחם מזה, ואז שותים יותר קפה, כי מחפשים את האדרנלין שיגיע מהקפה, והוא לא מגיע. לא? הוא לא מגיע, לא, הוא מגיע לחמש דקות, ואז יש נפילה שהיא יותר עמוקה. הרבה אנשים צורכים המון סוכר על הבוקר, מתוך הנחה שזה ייתן להם איזה אדרנלין, אבל אנחנו צריכים להבין שסוכר על הבוקר זה נפילת סוכר שעתיים אחרי. ואז מתחילים לחפש את הסוכר כל היום, ואת האוכל כל היום, כדי לנסות להתמודד עם אותם נפילות סוכר. הנושא של התזונה הוא מאוד משמעותי פה, הוא חלק באמת בלתי נפרד מהטיפול. אבל הוא משמעותי לכולנו, הוא משמעותי לכולנו, גם קודם כל כרפואה מונעת, אבל אנשים שכבר חולים או סובלים מאותם סימפטומים שאני תיארתי, שינוי תזונתי הוא לא מספיק, הוא לא יביא את ההקלה. אז יש הרבה מטופלות שלי, את עושה את הטיפול הזה, את כמובן יורדת במשקל, והנפיחות בבטן יורדת, ואז השכנה אומרת לה, בואי, מה את עושה? והיא מעבירה לה את הדף של התפריט. וזה עלול להיות רע מאוד, בלשון המתה, רע מאוד. אז זה צריך לגשת, וצריך לשבת, וצריך להתייעץ. מאוד חשוב לי לציין שבאמת הנושא הזה הוא דמי, אז אנחנו מעמידים בכל הארץ. נטורופתיות, הייעוץ ניתן ללא תשלום. נטורופתיות. כן, שאלה. כן? בחברה של נשים. והייעוץ ניתן ללא תשלום. אז אנחנו נגיד, כי יש לנו 20 שניות. 20 שניות. הנה, את רואה דן כנר פה? נכון, אז קוראים. שלום לדן כנר, והשם שלי זה דוקטור אתי נחשון, וכאן מאוד תשיג אותי בטלפון, באינטרנט, וגם חברת ביוקר, BIOCARE, גוגל, לרשותכם. תודה. אז אנחנו מסיימים פה את החלק הזה של התוכנית. הנה דן כנר נמצא באולפן 8:30. נשמע את העדכון, אחרי זה פרסומות, ואחרי זה נמשיך בתוכנית לבריאות.
שלום רב. מפעל פרי גליל שנסגר ביום שישי ישוב ויפתח מחר בבוקר. ביום ראשון יחל הליך חקיקה מזורז להעביר את המענק שהובטח למפעל. נציגי האוצר, משרד הבריאות והסתדרות האחיות ייפגשו מחר אחר הצהריים לדון בדרישת האחיות להקל את עומס העבודה. היום שבתו האחיות שביתת אזהרה. הפלסטינים קוראים למועצת הביטחון לבקר ביהודה ובשומרון ובעיקר בירושלים. האום מטיל ספק באמינות של משאל העם על החוקה בסוריה, משום שהתקיים באווירה של אלימות והפרת זכויות אדם. מליאת הכנסת דחתה ברוב גדול שלוש הצעות אי אמון שהציעו סיעות האופוזיציה. התחזית, הלילה ייתכן טפטוף, מחר אחר הצהריים יחל לרדת גשם. זה העדכון. מחפשים את מכונות הכביסה המתקדמות והחסכוניות ביותר? תחשבו אלקטרולוקס. להיפטר מהשולחן! לא חבל, זה דמוי פורמייקה! מתקשה להיפרד מהשולחן? הנה הזדמנות שתעזור לך. עכשיו ברשת ביתילי, פינת אוכל, שולחן ושישה כיסאות ב-5,490 שקלים. ביתילי! שלום, כאן משה דדון, ראש המועצה האזורית מטה יהודה. אני גאה להזמין אתכם לפסטיבל האוכל הכפרי ה-12 במהלך חודש מרס. בואו ליהנות משפע של מטעמים ביתיים, סיורי אוכל, פריחה ססגונית ואירוח כפרי. פרטים באתר המועצה ובחיוג כוכבית 8108. בשיתוף משרד התיירות. אז להתראות בפסטיבל האוכל הכפרי במועצה האזורית מטה יהודה. החלקת על רצפה רטובה בקניון? כנראה הקניון יפצה אותך. אבל מה אם החלקת באמבטיה? ושברת את האגן? מי יעזור לך לממן את עלויות משק הבית? ביטוח תאונות אישיות של AIG מכסה אותך עם פיצוי כספי מהיר והעלות משקל ליום. התקשרו עכשיו. החודש בסטודיו C, הסיפור המרגש של חן שימוני. איך ילדתי לפני 3 חודשים וכבר חזרתי לגזרה. כמו גדולה. וגם שירות שמרטף חינם לקטנה בזמן האימון. סטודיו C, כוכבית 50-45. סטודיו C, כוכבית 50-45. לזרוק את הספה? עם מקטיפה אורגינל. מתקשה להיפרד מהספה? הנה הזדמנות שתעזור לך. עכשיו ברשת ביתילי. מגוון ספות מעוצבות מ-2,990 שקלים. ביתילי. השיער שלך נושר. את יודעת שהנשירה הולכת וגוברת. כמו כן, את שמה לב לתופעות נוספות כמו קסקסים, שמנוניות יותר בקרקפת, או יובש. לא מדובר רק בבעיה אסתטית. ייתכן שמדובר בבעיה בריאותית. כאן קרין, טריקולוגית מומחית בהרקליניק. היום, באמצעות אבחון מיקרוסקופי, אפשר לאתר את הגורם ולטפל בבעיה ביעילות. הקישי באינטרנט השיער שלי, או התקשרי אליי, כוכבית 2646. הר קליניק, בחיפה, ירושלים, אשדוד ובתל אביב. מחפשים את התנורים המתקדמים והמקצועיים ביותר? תחשבו אלקטרולוקס. יש פתרון לשחרר מן השורש בעיות קשב וריכוז, אוטיזם, טראומות, סוגים שונים של אסתמה, כעסים ועוד מחלות קרוניות שונות. שלום, כאן אשר קליין ממושב נחלים. התקשרו אליי, 03-9322-336. גם מכונות כביסה, תחשוב אלקטרולוקס. מחפשים את מכונות הכביסה המתקדמות והחסכוניות ביותר? תחשבו אלקטרולוקס. הלו. שלום אבא. שלום יאיר. אבא, אתה שומע? השיפוצניק אומר שכל הגג פה רקוב, צריך להחליף הכל. חבל. מה חוץ מזה? הכל בסדר? חוץ מזה זה עוד כמה עשרות אלפי שקלים. זה לא נעים. תגיד, רק אוף יכול לעזור? חשבתי שאולי אתה יכול לעזור. הלו? הלו? אבא? אתה מקוטע. אבא. טוב, ביי. זקוקים להלוואה עכשיו? תגידו לישראכרט. ישראכרט מציעה הלוואות לכולם עד 40,000 שקלים. הלוואות לוקחים מישראכרט. התקשרו כוכבית 6660. ישראכרט. חיוך, הרשת להשתלת שיניים, מזמינה אתכם ליהנות משיקום פה מקצועי ברמה רפואית גבוהה ובמחיר אטרקטיבי במיוחד. לפגישת אבחון חינם בלי התחייבות. חייבו כוכבית 2244. המקום הזה פשוט נתן לנו חיים חדשים. אנחנו זוג עם הפרעות קשב ויש לנו 3 ילדים. עם הפרעת קשב וריכוז. ככה זה עניין משפחתי. כשהמנהלת התקשרה, מתפעלת ומשבחת, הייתי חייב לספר לה, דוקטור גולן, כולנו עברנו טיפול. מאז כולם מחייכים, הילדים, הציונים, המורים. הקישו באינטרנט, מרכז אורה גולן, או התקשרו, 1-750-66-50. מרכז אורה גולן. אני צריך תנור, תחשוב אלקטרולוקס. מחפשים את התנורים המתקדמים והמקצועיים ביותר? תחשבו אלקטרולוקס. האמת? עם
נראית ממש טוב. היא הסתפרה? רזתה? מה היא עשתה? אני לא יודעת, אבל הכל יושב אצלה במקום. ממש, אחרת לגמרי. למה אחרת לגמרי? בסך הכל חזיית אחרה לבנה מדהימה. מי אתה? אני, הקריין של טריומף. אופנת ההלבשה התחתונה של טריומף. רואים שנוח לך. כן, זה האות, אתם מאזינים לחלקה השני של התוכנית לבריאות. ועכשיו אנחנו אומרים ערב טוב לך, דוקטור דוד שווקי, אחראי תחום אורוגניקולוגיה וניתוחי רצפת האגן בבית החולים הדסה עין כרם. אז איתך אנחנו רוצים לדבר באמת על רצפת האגן, על דליפת שתן, על צניחה, על נושאים שבדרך כלל אולי נשים או מי שסובלות מכך, לא כל כך אוהבות לדבר, זה נכון? אז בואו נדבר באמת על הסימפטומים ועל אולי נחלק את זה. מה זה דליפת שתן במאמץ בעצם? אז דליפת שתן במאמץ היא בעצם תופעה שבה אישה מתלוננת על אובדן שתן לא רצוני, ואנחנו מגדירים את זה בעיה כשהאישה מגדירה את זה כבעיה, כשזאת בעיה חברתית, בעיה היגיינית. באופן טיפוסי האישה תתלונן על אובדן שתן במצבים שבהם ישנה עלייה בלחץ של הבטן. זאת אומרת, בשיעול, בצחוק, לפעמים בקיום יחסים, בהרמת מסעות. נשים אומרות, אני מעבירה את הילד מהכיסא רכב החוצה על הגן, אני מרגישה שדולף לי שתן, או אני צריכה לעצור בעצמי שלא ידלוף לי שתן. בפעילות ספורטיבית, כן, הרבה נשים אומרות שאני עושה אירובי, ספינינג, דברים כאלה, אפילו בהליכה או בריצה. במצבים שבהם הלחץ בבטן עולה, בעצם ישנה עלייה בלחץ של השלפוחית, והמנגנון שסוגר באופן נורמלי את שלפוחית השתן, כושל במקרים האלה, ואז אנחנו רואים דליפת שתן במאמץ. Okay. הוא כושל עד הסוף או שהוא כושל למחצה בעצם? לא, נכון, לרוב אנחנו מדברים על מצבי ביניים. זאת אומרת, הרבה נשים אומרות, כשאני עם שלפוחית ריקה, אני לא ממש דולפת, אז אני דואגת להתרוקן, ואז הכל בסדר. אגב, הבעיות האלה הן בעיות של איכות חיים. אם זה לא מפריע לאישה, זאת לא בעיה. אנחנו לא חייבים לרדוף אחרי אנשים ולהגיד להם, לך יש בעיה. כן, אנחנו, אנחנו מקבלים מספיק פניות של נשים, ואולי חלק היו רוצות לפנות ומתביישות. האג'נדה היא של האישה, לא של הרופא. זה לגמרי, לגמרי. כן. אנחנו מדברים כאן לא על הצלת חיים במקרה הזה, אלא הצלת איכות חיים. כן. אז עכשיו בואו נדבר על זה. מה עושים? אז בדליפת שתן במאמץ, בעצם קודם צריך... איך אתם בודקים אם זה באמת זה... נכון, רק קודם כל... רק מהסיפור של האישה, או שאולי יש עוד בדיקות? אז נכון. בעבר נהגו, במיוחד הבריטים, טענו, The bladder is a poor historian. השלפוחית היא היסטוריון לא כל כך טוב. אבל מסתבר ש... אין תחליף בכל דבר ברפואה. יכול להיות שהסינים היו אומרים משהו אחר. נכון. אבל גם, אני חושב שגם הישראלים יכולים היום להגיד את זה, אין תחליף בכל דבר ברפואה להקשבה לחולה. ואם האישה מתלוננת הרבה פעמים... זה לא חולה, פעמים, זה מטופלת. נכון, נכון. וברפואה, ובאמת במקרים שאנחנו מדברים על איכות חיים, אנחנו מדברים על מטופלות, אז אין תחליף להקשבה למטופלת. זאת אומרת, ברגע שהאישה... מתלוננת, ובדרך כלל התלונות מאוד מאוד ספציפיות, היא מתארת לנו בדיוק את הסיפור כפי שתיארתי קודם, ואז התמונה שמצטיירת אצלנו היא באמת התמונה של דליפת שתן במאמץ. כמובן שבתור רופא מנוסה בתחום צריך לדעת שיש מדי פעם מלכודות או מוקשים בהבחנה הזאת, ולכן צריך לעתים להיעזר בבדיקות עזר. גם בבדיקה פיזיקלית. שאין מה? אז בדיקת עזר מאוד, מעבר לבדיקה הפיזיקלית, ולפעמים פשוט רואים בבדיקה, האישה מפעילה קצת לחץ או משתעלת בבדיקה, ורואים קצת דליפת שתן. זה דבר שהוא מאוד מביך לנשים, אבל... לרופאים לא? בעצם עושה את ההבחנה. אני חושב שמישהו שמתעסק בעניין, אפשר גם ליצור אווירה שהעניין הזה, ברגע שפתחנו אותו ומדברים עליו, יהיה פחות מביך. אבל בכל זאת, ברור שזה לא נעים. אבל כשאנשים מגיעות כבר למצב הזה ומבקשות טיפול, אז זה השלב הראשון, לראות את זה. בדיקה נוספת היא הבדיקה האורודינמית. לא כל אישה צריכה אורודינמיקה. אורודינמיקה היא בדיקה שבה אנחנו מודדים לחצים בשלפוחית השתן ומשווים אותם ללחץ בתוך הבטן. אם אנחנו רואים ששלפוחית השתן רגועה, באופן נורמלי, בזמן המילוי, בזמן שאנחנו לא משתינים, שלפוחית השתן נמצאת במצב של הרפיה. זאת אומרת, המוח נותן לשלפוחית השתן אותות של הרפיה. עכשיו אני בקולנוע, אני לא יכולה לעשות פיפי.
ברגע שהשלפוחית יודעת שהיא יכולה להתרוקן, או צריכה להתרוקן, זאת אומרת, כשהיא מגיעה לנפח מסוים, מתקבל מסר למוח, אני צריכה פיפי. ואז אנחנו הולכים לשירותים ומתפנים, או מתפנות במקרה הזה, ואז השלפוחית מתכווצת, יש שריר על השלפוחית שמתכווץ בעצם, וכך מתרוקנת השלפוחית. אם במהלך הזמן שבו השלפוחית אמורה להיות רפויה, היא פתאום מתכווצת בצורה לא רצונית, אנחנו מדברים על מצב אחר, לא על דליפת שתן במאמץ, אלא על דליפת שתן בדחיפות, שנובעת מפעילות יתר של השלפוחית או שלפוחית רגיזה. המשימה ההבחנתית הראשונה היא להבחין בין שני המצבים האלה, בין דליפת שתן במאמץ לבין דליפת שתן בדחיפות. אם אנחנו רואים שמדובר על דליפת שתן בדחיפות, הטיפול הוא לגמרי שונה. בעוד שהטיפול המרכזי בדליפת שתן במאמץ, מעבר לטיפול השמרני, הוא ניתוחי, הטיפול בדליפת שתן בדחיפות הוא טיפול תרופתי. ולכן, אז אם נדבר על דליפת שתן בדחיפות, הצגנו את הדליפה במאמץ, דליפה בדחיפות, שוב הצגנו את הסימפטומים, דחיפות, דחיפות, כמה בלילה, לפעמים כמה פעמים, ולפעמים גם לא מספיקים, דליפה בדחיפות. ברוב המקרים אנחנו מתחילים בשינויים בהרגלי החיים. אז לא לשתות לפני השינה נגיד, או כאלה. זאת דוגמה לעצה פרקטית, שהרבה אנשים כבר נותנות לעצמן, או שומעות מחברות, ואני חושב שזה דבר מאוד נכון לעשות. קודם כל, כמות השתייה ביום. צריך לדעת שיש לנו מנגנון מצוין לדעת מה המאזן הנוזליים בגוף שלנו, וזה עצמה. אם אנחנו לא צמאים, אנחנו לא חייבים לשתות. חלק מהאנשים שותות, למשל, כחלק מדיאטה, וזה בסדר. חלק שותות כי מצבן הרפואי מחייב שתייה, נגיד, של יותר, כמות נוזלים יותר גדולה מאשר הדרושה לנו. אבל באופן עקרוני, שתייה של 6 עד 8 כוסות מים, בעיקר בחורף, היא מספיקה לגמרי. תודה רבה. תודה רבה, כי יש כל הזמן לא רגיש תולי. על הדבר. אז אפשר לעצור את השתייה לרגע ולחשוב. כל מה שנשתה, נשתים בסופו של דבר. הגוף שומר על מאזן נוזלים כל הזמן, אנחנו לא יכולים להסתובב עם הרבה מדי נוזלים. אנשים שנמצאות, באמת, אחד מהדברים, כמו שאמרתי, בהבחנה, זה לדבר עם האישה, ועם מישהי מגיעה למרפאה עם בקבוק מים של ליטר וחצי, ותוך כדי שאני מדבר איתה כבר מסיימת אותו. אז הרבה פעמים אני אומר, רגע, כמה אנחנו שותים ביום? אז בואו נראה, לפעמים אפילו הפחתת שתייה, שזה לא תמיד משימה קלה להרבה נשים, מאוד מאוד יכולה לעזור. מעבר לעצות הפרקטיות, שינויים באורח החיים, למשל קפאין. קפאין הוא חומר משתן, הוא מרגיז את השלפוחית הרגיזה עוד יותר. וצריכה מוגזמת. אתה מוריד לגמרי את הקפה. כן, עכשיו חלק מהאנשים אומרות, אני לא יכולה בלי הקפה של הבוקר. אז עוד פעם, אנחנו מדברים על איכות חיים. זה לגמרי מדינה חופשית, אפשר לבחור כמה קפאין לצרוך, אבל צריך לדעת ששתיית יתר של קפאין עלולה לגרום לתופעות האלה. כן, אז זה אורח חיים. אז שינוי באורח חיים. זה העצות הפרקטיות. זה העצות הפרקטיות, אבל הן מאוד מאוד חשובות. כן, ברור. מעבר לזה, לגבי התערבות, אז ישנה הפיזיותרפיה בשלב ראשון. פיזיותרפיה וגם הביו-פידבק, הם בעצם טכניקות שמלמדות את האישה להיות מודעת לאלף, מה יש בשלפוחית וכמה, ובית, איך מתמודדים עם הכמות הזאת או עם הצורך העז לתת שתן. זה מעניין. אז כן, זה באמת, זה תחום שעליהם אנחנו עובדים עם פיזיותרפיסטיות שמומחיות לתחום רצפת האגן, ובמיוחד בדליפת שתן בדחיפות, יש כמה טכניקות שאפשר ללמד נשים. זה מאוד מעניין כי זה מאוד מוצלח וזה יכול לפעמים לחסוך תרופות. למשל, חיזוק של רצפת האגן יכול לתת לנשים מסוימות את עוד חצי דקה שהן צריכות בשביל להגיע לשירותים. הרבה נשים אומרות, אני חוזרת מקניות, אני מכניסה את המפתח לדלת בבית ובורח לי פיפי. אז אם אישה הייתה יודעת באותו זמן שישנה ההתכווצות הזאת של שלפוחית השתן, לעצור שנייה, לעשות קיבוץ כמו שהיא למדה, של שרירי רצפת האגן, יכול להיות שזה היה נותן לה את העוד כמה דקות, ומונע מבוכה מאוד גדולה. אמרת אבל גם שבאמת המוח יודע מתי אתה מתקרב למקום של שירותים. הוא יודע, אבל לפעמים גם הוא מפקשש. לפעמים גם הוא מפקשש, כמו שאנחנו יודעים. אז באמת המטרה של התרגילים האלה הם להחזיר את המצב לקדמותו במובן של השליטה שלנו על הדברים. עוד דרך, נשים למשל מתלוננות לפעמים על השתנה בדחיפות מאוד גבוהה.
שאומרות, אני כל שעה הולכת לשירותים, אני מורה, אני לא מצליחה לגמור את השיעורים. אני לא יכולה לחכות לצלצול, אני חייבת לצאת לפני. ישנו תרגיל שנקרא אימון מחדש של שלפוחית השתן, שבעצם מלמד נשים להיות מסוגלות להכיל יותר נפח בתוך שלפוחית השתן. אם באופן נורמלי הקיבולת של שלפוחית השתן היא בסביבות 400-500 מיליליטר, יש נשים שכבר ב-100 מיליליטר לא מסוגלות וחייבות לרוץ לשירותים, כי יש להם התכווצות של השלפוחית. מה זה 100 מיליליטר? זה? 100 מיליליטר זה חצי כוס מים. חצי כוס. זה כמות קטנה ממש. כן, כן. אז אפשר להבין שהם נשים שהקיבולת שלהם היא רבע מהכמות של אישה נורמלית, מהקיבולת של אישה נורמלית, תצטרכנה ללכת פי 4 פעמים לשירותים במהלך היום. נשים כאלה אפשר ללמד אותם להכיל יותר. זאת אומרת, בדרך כלל זה תהליך הדרגתי שאומרים לאישה, אם את מרגישה לחץ לשירותים, תנסי להתאפק רבע שעה. תגידי לעצמך, עוד רבע שעה אני הולכת לשירותים, ואז תקיימי את ההבטחה. ככה במשך שבועיים, כל פעם לדחות ברבע שעה. אחרי שבועיים מגדילים את המרווח הזה, ומסתבר, יש עבודה שנעשתה בניו מקסיקו כבר לפני 10 שנים, שדיברה דווקא על אוכלוסייה מבוגרת מאוד, אוכלוסייה גריאטרית, והראתה שהשיטות האלה של פיזיותרפיה, אימון מחדש של שלפוחית השתן, הן יעילות כמו טיפול תרופתי, שיכולים להיות לתופעות לוואי, במיוחד בגיל המבוגר. זה מדהים, זה מדהים. אבל זה דורש מודעות, וזה דורש השקעה. הרבה נשים אומרות, אני רוצה להסיר את הנושא הזה של השתן מהמודעות שלי. כאילו, תביא תרופה ותסגור את העניין. אז נכון, אז לפעמים יש גם טיפול תרופתי, אנחנו משתמשים בו הרבה, בהרבה מקרים הוא גם יעיל, והטיפול הזה הוא בעצם טיפול בכדורים שמרפים את השריר של שלפוחית השתן. הם מרגיעים את השלפוחית הרגיזה ואומרים לה, עד עכשיו אכלת רק 100-200 סיסי, תנסי להכיל 300, תנסי להכיל 400. זה בעצם הטיפול התרופתי בשלפוחית רגיזה. אם אנחנו חוזרים לטיפול בדליפת שתן במאמץ, אז גם כאן אנחנו מדברים על 3 קווים בטיפול. הקו הראשון הוא לא לטפל. יש נשים שאומרות, וואו, מפחיד אותי ניתוח, לא רוצה לטפל, אני אחשוב על זה אחר כך. לרוב, אם זה מחמיר, הן חוזרות. הקו השני הוא הטיפול השמרני, שזה בעיקר באמת פיזיותרפיה. עוד פעם, אם נחזק את שרירי רצפת האגן, נצליח להחזיק עוד קצת את השתן. נצליח לדעת להתמודד יותר טוב עם השיעול, או אם נוכל שוב ללכת לקומדיה ולצחוק בסדר. עדיין צריך להקפיד על כל הכללים ולשמור על השלפוחית ריקה. ויש כמובן גם טיפול ניתוחי, ובניגוד לפעם שהטיפולים הניתוחיים, ואני מדבר על לפני 15-18 שנה, הטיפול הניתוחי בדליפת שתן במאמץ בנשים היה טיפול ניתוחי שדרש ניתוח בטן עם אשפוז של 4-5 ימים, עם סיבוכים, ניתוח גדול. היום בעצם התחום הזה עבר מהפכה בעשור וחצי האחרונים לכיוון של טיפולים, מה שנקרא זעיר פולשניים. עם פולשנות נמוכה, אנחנו מדברים על טיפולים מסדרת הסרט למניעת דליפת שתן. החלוץ שלו היה סרט ה-TVT, שזה בעצם ראשי תיבות של סרט ללא מתח שמגיע מהנרתיק. וכמה זמן זה דורש אשפוז? אנחנו מדברים על פעולה, על החדרה של סרט שהרוחב שלו הוא סנטימטר, הוא נעשה בחתך של 1.5 סנטימטר בנרתיק, בקיר הקדמי של הנרתיק. בהרבה מאוד מקומות הוא נעשה באשפוז יום, בחלק מבתי החולים זה משאירים את האישה ללילה להשגחה, חלק מהאנשים דווקא שמחות על זה, אבל בעולם ברוב המקרים, לפחות במקומות שאני עבדתי בארצות הברית, נשים היו הולכות מחדר התאוששות הביתה. אז אנחנו, טיפול מאוד קצר. ממש נותרה לנו עוד חצי דקה בערך. אז אם נסכם בסך הכל דוקטור דוד שווקי, את כל הנושא הזה, אני קראתי לו, לא כדאי רק להתאפק, איך היית מסכם אותו? במילה. במשפט. אני הייתי אומר שבעיה כל כך שכיחה, שכל כך משפיעה על איכות החיים שלנו,
בשלבים הכי חשובים של החיים שלנו. זה השלבים שאנחנו מגדלים את הילדים שלנו, אנחנו רואים את הנכדים שלנו, זה הזמן שבו אנחנו צריכים לקחת פסק זמן ולטפל בעצמנו. ואם אנחנו מדברים על נשים, נשים קשה להם מאוד לקחת פסק זמן ולטפל בעצמן, הרבה פעמים הם מטפלות בנשים אחרות, ובעצם צריך להתגבר על מחסום הבושה ועל כל העקבות שיש לנו מלשתף אנשים אחרים בעניין הזה, ולדעת שיש טיפולים שהם טיפולים הרבה פחות חודרניים ממה שהיו בעבר, ומאוד מאוד מוצלחים. שווה להתעניין, אפשר לשפר משמעותית את איכות החיים. נפה. אז במסר הזה, דוקטור דוד שווקי, אחראי תחום אורוגניקולוגיה וניתוחי רצפת האגן בבית החולים הדסה עין כרם, אנחנו מסיימים את התוכנית. אז תודה רבה לך. תודה רבה למשתתפים האחרים. כאן לריסה בלטר קאץ, ז'קלין אל קיים ואני אופרה נחמד. מסיימים עוד תוכנית אחת של לבריאות, אז שיהיה לכם הרבה אור, הרבה טוב.